התפילה היא מלמטה למעלה, לא משנה כרגע מה הסבר, אני אסביר לכם את זה בפשטות, ולמטה, ובתורה איננו עוסקים בשילובי חיים מלמעלה למטה. בסדר? אומר, תפילה זה, לכל אדם יש קדושה פנימית. אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרת. לכל אדם יש לו נשמה פנימית אלוקית, שהיא כוספת, שהיא כוספת לטהרה, היא כוספת לטוב, היא כוספת... כוספת זה כמו כוספת? כוספת זה, כיסופים זה המילה הכי גבוהה שיש לרצון. כוספת זה היא ממש מתגעגעת, מתגעגעת לחיים של, לחיים משמעותיים. אז כשאדם מוציא, אני רוצה לתאר לכם את התהליך, כשאדם מוציא מתוכו את הקדושה הפנימית שלו ומבטא אותה בדרכים טובות, בדרכים ישרות, היא כאילו, זה כמו, אתם יודעים שפעם היה, פעם, עננים לא, היו, כשעננים לא נתנו גשם, היה חומר שנקרא יודיד הכסף, והיו לוקחים מטוס, והמטוס היה טס בתוך הענן, וכמו שמטוס ריסוס מרסס, הוא היה שופך יודיד הכסף בתוך הענן, והיה יורד גשם. היה גם תותחים שהיו יורים יודיד כסף לתוך הענן. אתם יודעים איפה יורד הכי הרבה גשם? בגדול, איפה יורד הכי הרבה גשם בארץ? בגדול. מעל נתב"ג. למה? כי יש שם... זה גשם אמיתי? לא, זה גשם אמיתי. אבל העננים מלאי מים, מלאי עדים. עכשיו, העדים צריכים להתאפס על משהו חומרי בכדי לרדת. אז כשיש את כל המטוסים וכל ה... כל השחור שיוצא מהם, פה אנחנו בחיי פעם בגן עדן, פה אין פה, מה יש כאן? הגז של מכונית, איזה מכונית ביום שנוסעת פה, האוטובוס שנוסע כאן, חוץ מזה, הכל האוויר פה נקי. אבל מעל נתב"ג, מכיוון שהנטוסים טסים למעלה בגובה, כל השכבות מלאות, מלאות בפיח. זה חום. לא, לא. והחומר הזה נתפס. נתפס בתוך העדים של, בתוך העננים, וזה עוזר להם לרדת. בדיוק, בדיוק באותה צורה, זה בגשמי, בדיוק באותה צורה קורה גם ברוחני. כשאדם מעלה מלמטה את כיסופי הקודש שלו, הוא כאילו מספק יכולת לעדים, לרוחניות, לרדת ולהיות נחלת המציאות. כלומר, האדם פועל פעולה מלמטה למעלה, והקדוש ברוך הוא מרעיף פעולה שמחזקת את הלמטה. אתם מבינים? זה מין, עכשיו זה מין אינטרוול כזה שמתחזק כל הזמן. האדם נותן, אתה כאילו, אתה שולח עדים, שולח לעדים את ה... את היודיד הכסף שלו שנתפס בעדים, יורד גשם, האדמה מתברכת, יש יותר ברכה, יש יותר כוחות, זה יותר מגיע למעלה, יותר חוזר. כלומר, יש כאן כביכול דיאלוג בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני, כשאתם פונים אליי ומבטאים את כיסופי הנפש שלכם, אני מרעיף עליכם חוכמה ודעת. זה נקרא תורה, וזה נקרא תפילה. בסדר, בלי שאני ארנס לפירוט, אבל זה שתי הכותרות. אוקיי, עכשיו, התפילה, אז אומר הרב ככה, התפילה, אנחנו עכשיו נדייק קצת יותר בזה, כי זה לא, התפילה היא מלמטה למעלה, כיצד?
אדם צריך לדעת. אמרתי לכם, התפיסה הפרוידיאנית אומרת, אל תסתכל על עצמך פנימה, גועל נפש תמצא שם. עזוב, אל תתעסק עם זה. כל מיני תאוות שמניעות את החיים, ותסביך אדיפוס, כל מיני שמות ששמעתם עליהם, זה, הכל זה פרויד. תיזהר, תיזהר. ואנחנו אומרים, מה פתאום? עמוק, עמוק, עמוק בנפש האדם, מה יש? טוהר. איפה שאתה רואה שהחיים הם מלאים בתאוות ובזה, זה לא קשור לעמוק עמוק לנפש האדם. עמוק עמוק נפש האדם היא טהורה. נכון שיש לה כל מיני כיסויים, זה בעיה של מידות, זה בעיה של מחשבות, זה בעיה של כל הכיסויים, אבל ככל שאתה שואב ממקום יותר עמוק, יותר המים שם נקיים. זה תפיסת עולם מהפכנית, מהפכנית. לא הנצרות, לא האסלאם, לא אף אחד. תפיסת עולם מהפכנית. זה לא משה רבנו, זה אנשים פשוטים כמונו. כל אחד, כל יהודי, יש לו מעיין, מעיין, הנה אתם מתוך אותו המעיין, המלא קדושה טבעית. אמרנו, התפילה זה שעת ביטוי הרצונות הטבעיים שלך. בסדר? התורה זה שעת מילוי החוכמה האלוקית בתוכך. שמה היא צריכה לעשות? אם יש איזון נכון בין התפילה והתורה, אז התורה האלוקית שיורדת אליך, היא יורדת, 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 מגיעה אל החיים שלך, ונהפכת להיות, תנו את המילה הבאה, נראה אם הצלחתם להבין מה אני מנסה להגיד לכם, כשהיא יורדת אליך, מה היא נהפכת להיות? מבוססת. איך? מבוססת. מבוססת. אבל הדבר הכי נפלא שקורה לה, שהיא נהפכת להיות טבע החיים שלך. בסדר? אתה לא רק לומד, אתה לא רק לומד מסכת בבא מציע, אתם יודעים, כל דף שאני אפתח פה, כל דף שאני אפתח כאן, בבא מציע שניים אוחזין, הנה סוגיה. אמר רב נחמן, עמדין המסייע לה למר שמואל, ואני חברין מוקים לה במילי אחריני, נתניה המוכר, שדה לחברו, והרי יוצאה מתחת ידו, כשהוא גובה את הקרן מנכסים משועבדים. אדם שמוכר את השדה שלו, אז הוא צריך למקנות, והוא גובה את ה... הוא רוצה לגבות את הכסף, אז הוא לא יכול ללכת, הוא לא יכול ללכת לקחת את השדה הכי טובה שלך ולהגיד, אתה חייב לי 100,000 שקל, אוקיי, אני לוקח לך, יש לך בית ב... אני לא מזלזל בכלום, במצפה רמון, יש לך בית באשדוד, ויש לך בית בתל אביב, ברחוב המלך דוד שם, בלב תל אביב. אומר, אני לוקח לך את הבית בלב תל אביב. מתחשק לי. לא, הגמרא אומרת, לא, אתה לא יכול לקחת לו את זה. אתה תיקח מה שהוא ייתן לך, הוא יגיד לך, אני נותן לך את הבית במצפה רמון. אתה צריך, הוא חייב לך 100,000 שקל, לא חייב לך את הבית הכי טוב. זה, סתם, תראה לכם דוגמה. זה גמרא, אם אתה לומד אותה נכון, מה היא עושה בך במובן? מה זה עשה לך מה שאמרתי לך עכשיו במובן הטבעי, הפשוט של החיים? לא, אבל למחשב, אבל מה היא עושה לך? היא נוגעת בטבעיות החיים הבריאה שלך ואומרת לך, תשים לב, גם כשאתה נמצא במקח וממכר, יש איזה גבולות גזרה. בסדר? פירושו של דבר, שעכשיו, מה אתה עושה עכשיו עם הנתון הזה? זה הופך את הטבע שלך להיות יותר עדין. וכשהטבע שלך יותר עדין, אז פתאום אתה עכשיו רואה שאתה מתפלל גם, אתה מתפלל שתנהג בישרות, שתנהג בישרות כלפי כל אדם, שתנהג בישרות בעסקים, שתנהג בישרות בשיח שלך. משהו טבעי שצומח בתוכך מלמטה למעלה. התורה
נותן לך איזו תכונה טבעית קדושתית שמתעוררת בך. אבל כשאתה, כשהיא מתעוררת בך, זה מעורר. אתה מעורר, אתה, הקדושה הזאת שקיבלת אותה מההתעוררות האלוקית אליך, היא מעוררת ההתעוררות האלוקית להעיר עליך עוד. אתם מבינים מה אני אומר? זה מין... זה מין מעגל, זה מין מעגל שכל הזמן מפרט, כל אחד... אנחנו, אני אגיד את זה באופן קיצוני, אנחנו יכול נותנים כוח לקדוש ברוך הוא לתת לנו כוח, לתת לו כוח. אתה מבין אותי, איתי? קשה, לא נורא. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא יכול הכל, הוא לא צריך אותנו. אבל הוא אמר, לא, אני בראתי את העולם ככה שאני, אני הוא, אני תלוי בך. אתה תחשוף אליי, פירושו של דבר, אתה תהיה בתנועה כזאת, אני אהיה בתנועה כזאת. אתה תחסום, כביכול אני לא עריף עליך טוב. כאילו אתה תהיה, אתה יודע מה זה טריגר? אתה תהיה הטריגר לברכה. איך אתה הטריגר לברכה? הדרך העיקרית, תפילה. איך התפילה מתעדנת ונהיית באמת עדינה? אתה יכול בתפילה שלך להתפלל כל היום על זה ש... על זה ש... מחר בו תרוויח בלוטו, ושפת הים תפגוש את כל החבר'ה, ושבטר תנצח, וב-NBA מייקל ג'ורדן של היום, לא יודע מי זה, יהיה סטף קרי. יש מישהו כזה? הרבה יהודים מתפעלים על סטף קרי, שיהיה בריא. זה לא בדיוק עובד. אבל אם אתה מעדן את התפילות שלך, אתה מתפלל שחיילים שלנו יצאו לכל לילה, חיילים יוצאים למערבים, יצאו ויחזרו בשלום, שמדינת ישראל תמשיך ותפרח, שראש הממשלה לא יעשה שטויות, יעשה דברים טובים, שתחזור הבריאות והשמחה לחיים שלנו. אתה מתפלל על דברים טובים. למה תתפלל על דברים הטובים? כי הקדוש ברוך הוא נותן לך כוחות להוציא מתוכך תכונות טובות. לכן, מה שאנחנו אומרים עכשיו, זה שיש פה מין רצו ושוב. אתם יודעים מה זה רצו ושוב? עולה יורד, עולה יורד. תפילה, תורה, תפילה, תורה, תפילה, תורה, תפילה, תורה. עכשיו, זה לא אותו קו. ראיתם איך עשיתי את זה? תפילה, תורה, תפילה, תורה, תפילה, תורה, תפילה, תורה, תפילה, תורה. מין, זה כאילו, זה עולה ויורד, אבל כל פעם, אנחנו נקרא בפיזיקה, האמפליטודה כל פעם יותר חזקה. בסדר? עכשיו נקרא את זה. התפילה היא מלמטה למעלה. כיצד? מתוך אותו המעיין, המלא קדושה טבעית שבליבנו, אנחנו דולים, מוצאים את ההרגשות העדינות מן הכוח אל הפועל, מכוונים לרומן ולסגוון, לטהרן ולקדשן, בקדושת הטהרה העליונה. אנחנו, יש לך כיסופים פנימיים. בתוכך אתה מרגיש שאתה מאוד רוצה לבטא את הכיסופים האלה. אתה מרגיש שאתה אוהב את האדם, אוהב את ה... עכשיו, איך תדע להפוך את זה, איך תדע להפוך את זה לתפילה? קשה לנו. באו אנשי כנסת הגדולה ואמרו, נעזור לך. נחבר לך מילים. שיתנו לך כאילו תיבות איך להוציא את כמיהת הנפש העדינה שלך, איך להפוך אותה מפנים, היא כאילו עולה למעלה. לא כאילו, היא עולה למעלה ממש. בסדר? אז בשביל זה צריך שאתה תתכוון, אתה לא חייב להתכוון לכל מילה מה אתה אומר, אבל אתה תתכוון עכשיו לתפילה שבה אתה יודע שאתה עכשיו מחבר רצונך עם רצונו. והתפילה, המילים של התפילה, יש גם לאדם יכול להגיד
תפילה פרטית, הוא לא חייב רק את המילים של התפילה. אבל המילים של התפילה עוזרות להוציא את הטהרה הפנימית, כל הבינות, כל המחשבות, והנה עולים, וכמה שיגדל שכלנו, כמה שיזדקחו מידותינו, כמה שיהיה האופי של הדבקות האלוקית יותר, יותר חזק בחיים, בסדר? אם השכל שלנו יהיה ברור יותר, המידות שלנו יהיו מידות נקיות יותר, מה יצא מאיתנו יותר? קודש פנימי שלנו יהיה יותר מזוקק. שכל זה תורה, מידות זה השפעה של התורה על החיים שלך, נכון? כלומר, ככל שאתה ממלא את עצמך יותר בתורה, בתורה זה כל שטחה, זה כתוב בפסיקים, זה בהמשך, זה גמרא, זה הלכה, זה אמונה, זה תנ"ך, זה, אני לא אומר עכשיו, תורה זה לא רק ללמוד דף גמרא במציע. ככל שאתה ממלא את עצמך יותר בתורה, אתה יותר מתמלא בשכל אלוקי, אתה יותר, ואתה עובד מתוך זה על המידות שלך, ומתקן את האישיות שלך, התפילה מצליחה להוציא מלמטה למעלה דברים יותר מתוקנים, אתם מבינים? אתה כאילו, תחשבו על זה שכאילו, אתה, יש לך צינור, רצון זה צינור, יש לך צינור, וכשאתה לומד תורה, אתה דואג שהצינור הזה יהיה צינור יותר נקי. אז אם הוא יותר נקי, מה יקרה לו? הדבר הכי חשוב שיקרה לו, שאם עד עכשיו עבר בו נגיד 10 ליטר בדקה, עכשיו יעבור בו 15 ליטר בדקה. אם עד עכשיו עברו בו דברים שאיפות שלך שלא ידעת לבטא אותם, כשאתה לומד תורה ובונה את המידות שלך, אז פתאום היכולת שלך להוציא מתוכך דברים שאתה מרגיש שהם זורמים לך ועולים למעלה, היא יותר גדולה. בסדר? מה, ברור, אם בן אדם אומר, אני רק רוצה להתפלל כל היום. זה טוב או לא טוב? למה? כי מה חסר? בדיוק. ואם אדם אומר מצד שני, אני רוצה רק ללמוד תורה. לא רוצה להתפלל, רק ללמוד תורה. מה חסר? להשריש את זה בחיים שלך ולהוציא את הקדושה הפנימית. תזכרו, אתה, כשאתה מוציא את זה, אתה לא רק כמו איזה מוציא קיטור מהמנוע שלך. כשאתה מוציא את השאיפה הפנימית שלך, אתה גורם לזה תזכרו, זאת התנועה. אתה גורם לזה שעכשיו תהיה יותר ברכה שתשפיע על החיים שלך, שתשפיע על הרצונות שלך. וזו המטרה שלנו. יאללה, בוקר טוב, יום טוב, שיתקבלו תפילותיכם לרצון, באמת. העיקר תתכוונו בפותח את ידיך, ראיתם את אביגדור איך הוא עושה פותח את ידיך? כל הבית מדרש נכנס לו בתוך הידיים.